תמונות מהסוג הזה, העיר וינה לא רואה לעתים תכופות. הפיגוע אמש שבו מחבל ירה לעבר עוברים ושבים במרכז העיר, הצליח לרצוח לפחות 4 בני אדם ופצע 22. הותיר את תושבי העיר המומים. Ich habe nicht geschlafen. Mir geht so schlecht wirklich. Ich habe immer noch diesen Panik. היום כבר ברור, המחבל שנורה ונהרג אמש בידי המשטרה הוא גבר בן 20 שהחזיק באזרחות אוסטרית ואזרחות צפון מקדונית. بسم الله مبايع على الخليفة المسلمين ابو ابراهيم الهاشمي القريشي الله اكبر ولله الحمد دولة الاسلام باقيه باذن الله تعالى. באפריל 2019 הוא נשפט ל-22 חודשי מאסר, כי התכוון לטוס לסוריה ולהצטרף לכוחות הלחימה של דאש. 8 חודשים לאחר מכן שוחרר משום מה מן הכלא. היום המשטרה פשטה על ביתו ועל בתים של מקורביו, וכמה חשודים נעצרו בחשד ששיתפו עמו פעולה. Es hat sich mittlerweile bestätigt, dass der gestrige Anschlag eindeutig ein islamistischer Terroranschlag war. ראש ההבטחה של הקהילה היהודית בווינה, תמיר שלום, מציג לנו הבוקר תיעוד בלעדי של הרחוב שבו הכל התחיל. הרחוב שבו גם שוכן בית הכנסת הגדול. כרגע אפשר לראות כל הכוחות, משטרה, עומדים וסוגרים את הרחוב, לא נותנים לאנשים להיכנס. פה אפשר גם לראות את המסעדה הכשרה, חלף אלף, נמצאת בכניסה. עם שלום ברנהולץ, הבעלים של המסעדה המדוברת, שוחחנו כבר אתמול בלילה. רק במזל, המסעדה אתמול הייתה סגורה. תמונות מדברות, הוא הלך פשוט לאורך ולרוחב של הרחוב, ירה בכל מי שרק היה. הרוג אחד מתחת בכניסה אחת של המסעדה שלנו, הרוג שני בכניסה השנייה של המסעדה שלנו, יש לנו שני כניסות. דבר לא יאומן. פשוט, ממש לא יודע איך להודות על כזה נס שהיה לנו. גם כעת עוד לא ברור אם המניע של המחבל היה אנטישמי, שכן בשעה 8 בערב כשהפיגוע התחיל, בית הכנסת כבר היה סגור. רב בית הכנסת צפה במתרחש ממרפסת ביתו. Ich habe gesehen, wie der Angreifer ganz offensichtlich ein sehr bewusst vorgehender mit schwer bewaffnet mit einem langen Gewehr auf die Menschen geschossen hat, die in den Bars und Pubs gesessen sind. Gestern war ein warmer Abend, die Nacht vor dem Lockdown und viele Menschen wollten wahrscheinlich noch ausgehen. אבל מבחינת ראש ההבטחה של הקהילה, כשיש ספק, אז אין ספק. אנחנו בתור הקהילה היהודית לקחנו בחשבון את הסיטואציה ותגברנו את כל המתקנים במאבטחים נוספים, בשוטרים. כרגע כל הקהילה נשארת בבתים, נשארת בבית, עד הודעה חדשה. בשלב הזה גם לא ברור אם הפיגוע אמש בווינה היה קשור לפיגועים שראינו בשבועיים האחרונים בצרפת. מה שבטוח הוא שלתושבי אירופה נמאס. Und diese ganzen Ali Akbar Deppen kann alle wegsperren, alle. Das ist nicht normal. וינה היא אינה ברלין, פריז או לונדון, ועד אתמול בערב לא נחשבה ליעד של טרוריסטים. ליל אמש ייזכר שם כאחד הלילות הגרועים ביותר שאוסטריה חוותה בשנים האחרונות. אנטוניה ימין, ברלין.